לא נותרת אבן על אבן בעזה. עזה הופכת לדרזדן. כן, שריפה מוחלטת. קלו כל הקיצים, ואנחנו עדיין בראש של אוסלו, ועדיין מקישים בגג. הלילה עוד חיל האוויר הקיש בגג לפני שהקפיל מגדל, ללוב בבית חולים, ליד בית החולים שיפה, במקום לשטח את כל עזה. אז כל ה-64 מנדטים שלך, בנימין נתניהו, צריכים עכשיו להפגין מול הבית שלך. טוב, אנחנו נמשיך. תשמיד את עזה עכשיו, משה, עכשיו. משה, אנחנו נמשיך.